שלום לכם בשלנים ובשלניות שלי. היום אנחנו הולכים לבשל שיפודי פרגית, עטופים בחזה אבז מאושן, מטובלים טוב, והפתעה עם טבולה קרובית אלמוג. היום אני הולך ללמד אתכם איך אנחנו מפרקים קרע עוף והופכים את זה לסטייק פרגית. אנחנו נוציא לזה את האור, ננקה את זה, נקצב את זה. ולצורך זה הבאתי עוף מובחר ממשק לגזיאל, סגור בוואקום כמו שצריך. אני אפתח את שקית הוואקום שלי ואני אוציא את העוף. אני מתחיל ממש מהפולקה. אני מכניס את הסכין בצורה כזו וממש הולך על העצם. אם ואני מרגיש שאני צריך סכין ככה, סכין שף יותר חזקה לחיתוכים יותר חזקים, אז אני פשוט לוקח את הסכין שף בצורה כזו ומוריד. החתיכה הזו זה החלק של הגב. אנחנו לא צריכים את זה. לשיפודים אני אמשיך עם הסכין הקטנה. ממש אני נכנס כמו ניתוח. אני מכניס את האצבע שלי בצורה כזו לכאן, ויש לנו חתיכה מהעצם. עכשיו כאן אני הולך גם עד הסוף, ממש על העצם. העצם מובילה אותי להוציא את הבשר בצורה כזו. אני אקח סכין שף עכשיו ככה יותר יציבה וחזקה, אני אכניס לכאן ופשוט אני אגלגל את זה החוצה בצורה כזו. יפה. עכשיו אני הולך להסיר את האור בצורה עדינה, ממש נכנס בין הבשר לאור. כמובן שאם אתם הולכים לקצב, אז אתם יכולים לבקש ממנו כבר פרגית ארוכה, שזה הקרע פלוס הפולקה. עכשיו מה שאני עושה, אני פשוט חותך את הפרגית לקוביות בגודל של 2.5 על 2.5 סנטימטר. אני לוקח קערה, אל הקערה אני מוסיף את הקוביות פרגית שחתכנו, אל הפרגית אני אוסיף פלפל שחור גרוס. אני אוהב להשתמש בתבלינים ללא צבע מאכל וללא חומרים משמרים. נוסיף מעט מלח, לא יותר מדי. ניקח כף של צ'ילי מתוק, ניתן ערבוב טוב. נתתי לפרגית קצת מתיקות, קצת חריפות, מעט מלח. אני יכול להכניס את זה למקרר למשך 24 שעות, לעשות את זה יום לפני, כדי שהפרגית תספוג את כל הטעמים. יש לנו קוביות של פרגית, חזה אבז מאושן ושיפודים. אנחנו יכולים לעשות את זה עם שיפודי עץ. אני בחרתי להשתמש בשיפודים יפים, דקורטיביים כאלה. אוקיי, אני מניח על הקרש לחזה אבז מאושן בצורה כזו. קוביית פרגית, ואני פשוט מגלגל את זה. אני מלא כאן את כל חזה אבז שלי בצורה כזו. אוקיי, כאן גלגול, ואני פשוט מניח כאשר התפר למטה. עכשיו אני נועץ את השיפוד ממש בשלושתם, שלושת החזה אבז הממולא בצורה כזו. אני רוצה לראות את זה כך. אז על הקריים של גאגנאו אני מניח את הפלנצ'ה של שיפוד הפיל, פלנצ'ה חזקה שמוליכה חום בצורה שווה ואחידה. יפיז מהשמן. שני. אנחנו הולכים להכין עכשיו טבולה של כרובית אלמוג. אני חותך את הכרובית אלמוג, אני מוציא את כל הליבה. את הכרובית הזו פגשתי לפני 10 שנים בגרמניה, באחד התחרויות, וראיתי משהו מאוד מאוד מוזר ויפה. לא ידעתי אם זה למאכל בכלל, אבל עם השנים זה נכנס עוד ועוד ועוד, ואנחנו רואים את זה היום כמעט בכל מסעדה, כל שולחן חגיגי. טבולה אנחנו רגילים להכין בחיטה גרוסה, אבל אנחנו לא רוצים עכשיו פחמימות, בא לנו עכשיו חלבונים וירקות. אז אני לוקח פשוט את הכרובית ואני מעביר אותה בפומפייה, בצורה כזו, בזהירות על הידיים. תראו איזה יופי. אוקיי, אני חייב להתייחס לפרגיות, אז אני יהפוך אותם. תראו איזה צבע יפה. הצליח לי. יפה יפה. אז יש לנו את הכרובית, ועכשיו אנחנו הולכים לקצוץ הרבה פטרוזיליה. אני חייב להיות קשוב לשיפודים, אני מקשיב להם, אני הופך אותם בזמן, ותוך כדי אני מכין את הטבולה שלי. הנה, הפטרוזיליה קצוצה, הרבה הרבה פטרוזיליה זה טוב, זה בריא.
אוקיי, אני אוסיף בצל, ואני אחתוך את הבצל ממש קוביות קטנות. אני מכין לי את הבצל ממש, קודם כל סלייסים, ואני נכנס עם הסכין, תסתכלו, לא עד הסוף. ממש, אתם רואים מניפה, אבל עדיין הוא לא נפרד. לכן, אני עכשיו יכול לקצץ אותו, וכל הקוביות יצאו אחידות, ומנה, אחת המנות הטעימות, גם סלט, גם חלבון, טעים טעים, חצי לימון. ניתן לזה קצת לשבת בלימון, אני ממש אוהב למעוך את הלימון, אני רוצה להרגיש אותו. אני נותן לזה להתרכך מעט, ממש דקה, לא יותר מזה, אבל אתם יודעים, אנחנו אוכלים עם העין. ועכשיו יש לנו כאן טבולה ירוק, כמו שהוא צריך להיות, אבל אני רוצה לתת לו טיפ-טיפה רטיבות, לכן לקחתי עגבנייה, חלטתי אותה, איך אני חולט אותה בעצם? מה שאני עושה זה מכניס אותה למים רותחים, למשך 7 עד 10 שניות, לא צריך יותר מזה, מוציא, מקרר מעט וקולף את הקליפה, ואז אני מקבל עגבנייה אדומה יפה ללא קליפה. אוקיי, עכשיו העגבנייה נותנת לי יותר עסיסיות לכל הדבר הזה. אוקיי, אני מוסיף עכשיו שמן זית, פלפל גרוס, מעט מלח, עכשיו טעימה קלה ונראה איך זה. אתם לא מבינים, זה יכול להיות לארוחת בוקר, הסלט הזה, זה יכול להיות לארוחת צהריים, זה יכול להיות לארוחת ארבע, כל שעות היום. אז זו הפלטה הנהדרת שלי. אתם יכולים לצלחת את זה, אתם יכולים להניח את זה מרכז שולחן, אתם יכולים לעשות את זה איך שאתם רק רוצים. אם זה ארוחה משפחתית, איך לא קערה כזו להגיש למרכז השולחן. אבל אם אתם מארחים חברים ואנשים שאתם אוהבים ואתם רוצים להראות להם את הכישורים שלנו ואת הכישורים שלכם במטבח, אז אתם מצלחתים את זה. בסגנון מסעדה. ואני אתחיל ככה. אני אשים לי את הטבולה בצורה כזו. תראו איזה טבולה יפה. אוקיי? גבעה גדולה ויפה. בזהירות, השיפוט קצת חם. נותן לו טיפה להתקרר, ממש בצורה כזו. נוציא אותו קצת החוצה. ככה. ואת השיפוט השני בעדינות. תראו איזה מנה מהממת יצא לי, יפה! יפה, ישירות למצלמה, ועכשיו אני הולך לקשט את זה מעט, לעשות את זה צבעוני, בצורה כזו, ממש יפה. ואם אתם שואלים מה זה הדברים הסגולים האלה, מה זה פרחי מאכל? כל מה שאני מניח על הצלחת, אכיל חוץ מהשיפוד. איזה מנה יפה יצא לנו, ואם אהבתם אותה, תירשמו לערוץ שלנו, ובכל פעם תקבלו מתכון חדש ומאתגר.